חדשות ספורט, יום שני, 7 באוגוסט. אתמול הפסידה הפועל באר שבע 0-3 לבית"ר ירושלים בגביע הטוטו. לבית"ר ירושלים כבשו קלינטיס ואיתי שכטר צמד שערים. בית"ר ירושלים כאמור ניצחה בחוץ אתמול 3-0 את הפועל באר שבע במסגרת גביע הטוטו. כדורגל, אתמול בני יהודה ניצחה 1-0 את מכבי פתח תקווה. כדורגל, אתמול מכבי תל אביב ומכבי נתניה נפרדו בגביע הטוטו בשוויון 0-0. אתמול בליגה הסינית צמד שערים לערן זהבי וגם בישול. כל הכבוד לשחקן האדיר והמצוין הזה ערן זהבי, ושימשיך להצליח בעזרת השם. כדורגל, הפועל עכו הופחתו לה 2 נקודות במקום 3 נקודות, עונשה הומתק אתמול. כדורסל, אתמול במשחק הכנה ניצחה ישראל את רוסיה 79-71, וביום שבת במשחק הכנה בכדורסל ניצחה ישראל את פינלנד 97-92 במשחק הכנה. עד כאן חדשות ספורט, להתראות.